קוראים לי דוד, אני מארץ, מקורים אוקראינה, אני עברתי לפני 3 שנים לארץ לבד, עליתי במסגרת תוכנית נעלה. זאת אחותי, קוראים לה ליאורה, היא בת 14. היא גרה עכשיו באודסה, אנחנו שנינו משם, אבל היא נשארת עם משפחתי שם באודסה באוקראינה. ופה בתחילת, אנחנו הצלחנו להתראות אחרי מלא זמן באמת שלא נפגשנו. באמת כל רגע פה זה מיוחד ואני אומר את זה מעומק ליבי, כי זו חוויה מטורפת. גם לעבוד פה בתור מדריך, גם לראות את הילדים שבאו, 90% מהם באו מאוקראינה, וזה לא חוויה הטובה שהם רוצים לקבל בגיל שלהם. ופה בתחילת אנחנו ממש יכולים קצת לעזור להם, לתת ממה שיש לנו, מהאנרגיה שלנו, ולראות אותם סוף סוף צוחקים ומחייכים ובאמת סומכים. אני רואה את אחותי ואני רואה את הלחץ שהיא הייתה באודסה, ואני רואה אותה פה צוחקת ומת ומבלה עם החברים שלה. ואני מה זה שמח שהיא פה ושיש לנו אופציה הזאת גם להתראות וגם פשוט לעבוד עם כל הילדים האלה ולעזור להם. זה מטורף. ואיך היה מפגש ולהיות בעצם שבועיים קצת עם אחותך? מה אני אגיד? זה תמיד מרגש. לא יצא לנו, כמו שאמרתי, אני עברתי לארץ לפני 3 שנים, אז לא יצא לנו להתראות במשך מלא זמן. וכל פעם שאנחנו ביחד זה מרגש וזה... זה כאילו ממש סופרים דקות ביחד. ונהנים מהזמן הזה.